ראיון עם מכבי מוצרי. הראיון מתקיים בביתו של מכבי בעיר מודיעין. התאריך הוא ה-21 ביוני 2026. מכבי, בבקשה. שלום, אני מכבי מוצרי. נולדתי ב-1953 במושב אודים, ומאז החיים ממשיכים. מוקם על ידי יוצאי השואה, בעיקר מרומניה, פולין וכיוצא באלה. בלשון אוד מוצל מאש. בלשון אוד מוצל מאש. אבא שלי לא היה ניצול שואה, גם אמא שלי לא. הוא בא והתיישב שם פחות או יותר לבד במקום מבודד. אבא שלי נולד בתל אביב, אמא נולדה בירושלים העתיקה. איזה דור היא בארץ? אמא היא הייתה דור שביעי מירושלים. יש לה מסמכים? יש מסמכים, יש הכל, יש סבתות שלי סיפרו, כן יש. ואבא בעצם גדל בתל אביב, בנווה צדק. והוא היה פלמחניק, ידוע. כן. הוא הגיע לאודים כדי לעזור למכבי מוצרי להקים חממת ורדים שהוא הקים בתל צור. מכבי מוצרי היה בן דוד של אבא והם לחמו יחד בפלמח, ועל שמו אני קרוי. מכבי מוצרי נולד במצרים. אבא שלו היה רופא, הוא היה דוד של אבא שלי, ומה שקרה זה הוא התאהב באמא של מכבי, מטילדה, שהייתה נערה יפהפייה. וכשהטורקים הגיעו לכאן הם גירשו מהארץ את כל בעלי הנתינות הזרה שהיו משכילים. וכך קרה שהם נאלצו לרדת למצרים. שם הייתה המשפחה המקורית שלנו, משפחת מוצרי, שנדדו מגירוש ספרד, איטליה ולמצרים. הייתה משפחה מאוד מאוד עשירה, וכך הגיעו למצרים. אמא של מכבי, מטילדה, הייתה אישה יזמית מאוד רצינית, והקימה את מכבי בנות במצרים, את האגודה הזו. מעבר לזה היא הייתה עורכת עיתון בצרפתית, וכאשר מכבי נולד היא קראה את שמו מכבי. ולימים הוא גדל, הגיע לארץ, היה גבר יפהפה, הכיר פה בארץ את אשתו רחל, שהייתה גם היא ממצרים, אבל הם הכירו בארץ, באיזה בית קפה בתל אביב. לימים הוא נהיה השליש של יצחק שדה, הוא לחם בפלמח. היה לי קשר קרוב מאוד עם מטילדה. כשהייתי סטודנט בירושלים, הכרתי אותה, והיא הפכה, אני אימצתי אותה לסבתא, והיא אימצה אותי לנכד. גרה ברחוב רשב"א, היה לה חלון שניבט לכנסת, חלון, ואני זוכר את השקיעות מהחלון הזה. היא הייתה מספרת לי על הקשיים שהיו כאן בארץ בימי הטורקים, איך מי שהיה חולה כלבת למשל היה נשלח ברכבת לקושטא לטיפול, ובדרך כלל היה גוסס ומת ברכבת. היא סיפרה לי על המצרים שהם במקור שלהם הם אנשים לא טובים, אבל הם לא טובים. נתנה לי דוגמה, אני זוכר, תאר לך שאתה הולך כאן ברחוב, אתה שואל מישהו איפה זה בנק דיסקונט, אז הוא אומר לך, לך ישר, לך בעצירה, לך בהקימה, אבל אם חס וחלילה תיפול, יקרה לך משהו, יקפצו עליך 5 חבר'ה ויעזרו לך ויסחבו לך וככה. היא אומרת, במצרים המצב שונה. אם אתה שואל מישהו איפה זה בנק דיסקונט, אז הוא אומר לך, אז הוא לוקח לך את המזוודה ומראה לך את הדרך, ואם אתה נופל, אז קופצים עליך 5 ואוכלים אותך. זה ההבדל.
הוריי ילידי הארץ. למעשה אבא שלי נולד במצרים, אבל בגודל של קופסת נעליים הגיע עם אבא שלו, עם ההורים שלו לתל אביב, ואבא שלו אוהלו במקום שנקרא היום נדמה חסן בק, במסגד הזה. כמו שאמרתי, משפחת המקור, משפחת מוצר, משפחה מאוד עשירה. אז האבא שלו, הסבא שלי, קנה חלקות ברחבי הארץ, מירושלים דרך פתח תקווה, גאל את הארץ, וקנה גם חלקת אדמה בנווה צדק, שם בנה את ביתו עם בית כנסת, שטח אדמה גדול היה להם שם. אני גדלתי במושב אודים, למדתי בבית ספר יסודי בבית יהושע, ואחר כך עברתי לתיכון לאורט נתניה, למדתי שם מכונאות אוניות, הייתי קצין מכונות בצי הסוחר, וזהו עד שהתגייסתי. בתור הנערים הייתם הולכים דרך נחל פולג לחוף. כן, כן. ספר על נחל פולג של אז. האם מכון וינגייט היה כבר קיים? כן, כן. ספר. אנחנו היינו בורחים בבית ספר יסודי והולכים דרך השדות לחוף הים, מה שנקרא היום חוף פולג, שהיה חוף שומם ועזוב, והיינו הולכים דרך נחל פולג, שהיו בו צלופחים וצבים וציפורים, וחבל לכם על הזמן. היה פשוט מקום משגשג חיים. מכון וינגייט היה קיים, והיה הסדר בין אודים לבין מכון וינגייט. אודים העבירה מים למכון וינגייט, ומכון וינגייט נתן לילדים של מושב. כל יום שישי היינו מגיעים לשם, והיינו מתעמלים שם, והיו ימי כיף בווינגייט לנוער של אז. אנחנו גידלנו במושב צנונית, לפת, פקנים, שזיפים, כל מה שאפשר היה לגדל, ומזה התפרנסנו. לא בקלות, אבל זה מה שהיה. כן, קולנוע שרון, בשבוע היינו... בנתניה. כן, בנתניה, כן. כן. מה שאני זוכר ממלחמת ששת הימים זה אני הייתי בכיתה ח' והפכנו להיות חיל החפרים. גם חפרנו חפירה מאוד גדולה, שוחה גדולה בבית הספר, בבית יהושע, ואני חפרתי שתי שוחות, אחת אצלנו בחצר, ואחת בחצר ליד אצל השכן שהיה טייס, חבר טוב שלי, ואני זוכר במלחמת ששת הימים שהירדנים ירו עם הלונג-טום שלהם, והפגזים עברו מעל הראש שלנו, של אח שלי הקטן ושלי, אחותי לא הייתה בבית אז. וכמו כן אני זוכר את שלושת ההנטרים שהפציצו את תחנת הדלק בכביש החוף, את בית החרושת אביק ואת הנ"מ בחוף פולג, מה שנקרא היום. ועשו סיבוב מעל הבית שלנו, ונופפתי לשלום לטייסים, למרות שידעתי שאלה האנטרים ירדנים. הייתי מומחה במטוסים אז. היה לי סבא וסבתא רק מצד אימא. הכרתי את הסבתא, את אימא של האבא. היא נפטרה כשהייתי בן 4. אני זוכר את הלוויה שלה. וסבא וסבתא שלי מצד אימא. סבתא שלי נפטרה כשהייתי בקורס טייס אחר כך. אני נולדתי להיות טייס, אני רציתי מאוד להיות טייס. אני מניח שמי שזרע בי את הזרע הזה של להיות טייס זה השכן שלי, שהיה טייס סופר מיסטר, והיה עושה בזים מעל הבית, וזהו, החלטתי אז שאני רוצה להיות טייס, ולא עזר לאף אחד שום דבר, וזה מה שהיה. וכל יום חיכיתי לדבר שיגיע עם המעטפה שמזמנת אותי לבדיקות, למבדקים של קורס טייס. ואכן זה קרה ומאוד שמחתי, אני זוכר את הרגע הזה. 18 לינואר 72 התגייסתי, איך קראו לזה? לקורס טייס. בהתחלה יש את גיבוש? את הגיבוש, כן,
אני זוכר שבגיבוש נקעתי רגל, ובא מישהו מקורס אחר, שכבתי במיטה, כולם עשו מסע אלונקות, הוא אמר לי, אם אתה לא הולך למסע הזה, אין לך שום סיכוי. ואמרתי, מה הוא מבין מהחיים שלו? ובאמת קיבלו אותי לקורס, הקורס היה מרתק, היו לי חברים מאוד טובים שם, עד היום יש לי חברים מהקורס. הייתי שם שנה, ובקץ התקופה הזו התגייסתי לשריון. מה שהיה זה שהייתי קצת צעיר מדי מבחינה נפשית להתמודד עם המתחים שנאלצו להפיל עלינו מדי כל הזמן. למשל, היה קטע שמישהו נכנס לבריכה כשאסור היה, ונאלצנו, לא יצאנו מהבסיס, משהו כמו 6 שבועות, הפעילו עלינו לחצים, בסוף מישהו הלשין על מישהו. כמובן שהעיפו את שניהם, אבל הלחץ הזה, אני לא אהבתי אותו, וזה לא התאים לי. אני חושב שטרנר היה מפקד הבית ספר. הגעתי לשריון בתחילת 73, כן, עברנו מקצועות, ואם ישאלו את החבר'ה מקצועות מג"ח. מקצועות מג"ח בג'וליס, ואם ישאלו את האנשים שהיו איתי במקצועות מג"ח, מה היה הקטע הכי קשה בצבא, כולם יגידו שלא יהיה אחד שיגיד שזה לא נכון, שמטבח בג'וליס היה הקטע הכי קשה בצבא. למה? היינו יוצאים ב4 לפנות, ב4 בבוקר. מטבח. מטבח. יוצאים ב4 בבוקר וחוזרים ב4 בבוקר. ממש עבדים היינו. היה פשוט נורא. פשוט נורא והיום. הייתי תותחן והצטיינתי במקצוע הזה בצורה יוצאת דופן. בצאלים היה שלט של המצטיינים שירו וקבעו, השם שלי התנוסס בשלט הזה במקום הכי גבוה, בציון 97 נקודה משהו. ממש הייתי צלף עולמי. וזה מאוד עזר לי לשרוד אחר כך. זו הייתה תכונה מאוד חשובה, מסתבר. צמ"פ עשינו בבירט מדה, הייתי בגדוד 46, נגמר הצמ"פ, הלכנו לקו. ישבנו בקו במקום שבטעות שקראו לו מכפלת, ואחרי זה הלכנו לקורס מת"קים, אז אני יודע, איזה חצי שנה לפני המלחמה. סיימנו את הקמ"ט, אבל לא קיבלנו דרגות. ביום שישי היינו בפתח תקווה בסדרת חינוך, היינו אמורים לצאת הביתה עם בגדים מגועצים, וביום שישי נסענו במקום הביתה לשבטה, והרזנו את כל הציודים שלנו, שמנו אותם באפסנאות, שטפנו את הנשקים, וביום שישי טסנו בנורד לסיני. בדרך עברנו דרך חצרים, אז החברים שלי חיבקו אותי ונשקו אותי, אלה שהיו שם בחיל האוויר, והבטיחו לי שלא תהיה מלחמה ושנתראה אחרי, וזה באמת קורה מדי פעם. נחתנו בבסיס בסיני והגענו לבירט מדה. בבירט מדה היה ימ"ח של הטנקים, של הגדוד 184. של 184. זיוודנו, כל הלילה זיוודנו את הטנקים בנשקים ובפצצות, לא פצצות, אז נקרא. בפגזים. בפגזים וכולי. עבדנו מאוד קשה, אני זוכר. המ"פ שלנו, נמרוד גאון, זיכרונו לברכה, קרא לנו לפנות בוקר ואמר לנו, אל תהיו נרפים, אנחנו יוצאים למלחמה, הוא ידע. ואכן ב2 בצהריים המיגים ירדו עלינו, המיגים הראשונים של המלחמה ירדו על בירט מדה, עלינו, ונסענו במהירות רבה, מה שנקרא, לא ידענו לאן. אני מניח שהיו מי שידעו, אני הייתי תותחן בטנק של מ"מ. לא הספקת אפילו להיות מפקד טנק? לא. במהלך המלחמה שירתתי מה שנקרא,
השתתפתי כמפקד טנק פה ושם, אבל לא, התפקיד העיקרי שלי היה תותחן. יצאנו לכיוון התעלה, ובלילה נכנסנו למקום שנקרא כישוף, זה חלק מהרחבה הסינית. ושם בלילה הראשון יריתי בכל דבר שזז. אני זוכר שהידיים שלי רעדו מהתרגשות רבה. זיביל המפקד, בחור מגבעת ברנר, גם הוא היה מאוד מרוגש, צעק הרבה, ולפנות בוקר הוא נפצע, חטף כדורים ביד ובכתף. בדיעבד הסתבר שפגעו לנו בזר מניע של הטנק. הוא נפצע וצעק והיה מסכן, ואני הייתי בתא תותחן. הסתובבתי לקלוט אותו, הסתובבתי עם פנים לכיוון המפקד. לפני שהוא נפל, הוא החזיק משבט התותח ונפל יחד איתו, והוריד את מקבע התותח על הברך שלי, והייתי בטוח שהרגל שלי התרסקה, כי לא יכולתי לחלץ אותה. בסוף חילצתי אותה, ואז כשהוא שבתי אותו לאדום המפקד, וחבשתי לו את היד, את כף היד, בכתף הוא לא הסכים שאני אגע לו. ואז יצאתי החוצה עם פנים אחורה, הטנק נסע אחורה. זה מה שהוא אמר לנהג לפני שהוא נפל, נסע אחורה. היינו בתוך מחפורת מאוד עמוקה, והטנק בעצם נסע ברוורס בעלייה. אני עם פנים אחורה, ומישהו התקשר אליי מהשמיים ואמר לי, דיר באלק ילד, שלא יאכלו אותך. ואכן יצאתי עם עוזי מוצלב, עם עוזי מוצלב לחזה, עם דרוך וטעון. ואיך שיצאתי שני ערבים, שני מצרים עלו על הטנק, על הסיפון האחורי שלו. אחד היה כבר על הסיפון, שכוב עליו, והשני דחף אותו מהזר מניע. והיה משהו כמו 3 לפנות בוקר. לא ידעתי איפה אני כמובן. ירו מסביב כמו... הנוטבים הירוקים של המצרים העירו את השמיים. היה בלגן שלם, זה היה ממש סיפור מרתק לצאת החוצה מתא תותחן, שזה כמו רחם, להיות בחוץ. ואז לקחתי את הכובע של המפקד של זיביל, כיוון שאי אפשר לשדר מהכובע של התותחן החוצה, והיה לו ראש גדול לעומת הראש שלי, והכובע שלו התנודד עליי, והכובע היה מלא דם. בקיצור, נכנסתי למוד של מלחמה, שידרתי לנמרוד גאון שהיה מ"פ, ואמרתי לו, תשמע, זה המצב, לאן אני צריך לחלץ אותו? הוא אמר לי, סע מזרחה, רק אלוהים יודע איפה זה מזרחה. אז הוא העיר לי עם זרקור המפקד, העיר לי את הכיוון, ונסעתי לשם. מסתבר בדיעבד, בעקבות זה שהוא העיר בזרקור, הוא פגעו בו אחר כך. בנמרוד גאון. בנמרוד. הוא אומר שנמרוד גאון נהרג, אתה כבר ידעת שהוא נהרג? לא, מה פתאום? לא ידעתי שום דבר. בקיצור, אמרתי בליבי, אם אנחנו עם הפנים לשם, כנראה שבאנו משם. זו הייתה האינטואיציה שלי. סובבתי את הטנק ונסעתי לכיוון ההפוך. בדרך יריתי בכל מיני... רגע, מה זאת אומרת סובבתי, יריתי? קיבלת פיקוד על הטנק? כן, הייתי מפקד הטנק. זיביל יושב בכיסא שלי, כיסא התותחן, הוא היה פצוע ומסכן. הטען קשר, גיל גורדון, יושב לאדום הטען קשר והלך לאיבוד. אני והנהג נשארנו לתפקד. בקיצור, נסעתי, זרקתי רימונים, כל מיני חורים שחורים, יריתי במקלע, ירו עליי. הבנת את המרחב? לא הבנתי את המרחב. התמצאת במרחב? ממש לא. לא היה לך קשר עם האחורה? לא היה לי קשר עם אף אחד, וגם ירו עליי כל הזמן, וגם היה חושך. רגע, בוא נעמוד על זה. אתה לבד, פעם ראשונה שאתה בקרב,
נדרש... פחד מוות, פחד מוות, באמת. נדרש לתפקד. אני זוכר שיצאתי מהצריח, אני זוכר שאמרתי לעצמי, אני כתבתי את זה באיזשהו מקום. כתבתי, אמא, אני לא רוצה להיות פה. היה פחד נוראי, תשמע, פתאום אני רואה שני שבאים לרצוח אותנו, שני מצרים שבאים, עולים על הטנק, בלב שלהם או ברצון שלהם זה להשחיל לנו רימונים, לחתוך לנו את הצוואר, ואני צריך להתמודד איתם, ואני לבד, חושך, צל מוות, יורים מכל הכיוונים, בכל מיני כלים, בבזוקות, ואני שם לבד ואני לא יודע איפה אני. זה באמת רגע מכונן בחייו של אדם. היו לי עוד כל מיני כאלה, אבל זה היה באמת רגע ממש משביץ מחות. אבל אמרתי לעצמי, מכבי, אם לא אתה, אף אחד לא יציל אתכם. קח את עצמך בידיים ותתגבר. אל תבכה עכשיו. לא, זה באמת... לא, אבל מצאת את עצמך, כמו שאתה אומר, נותן לעצמך דין וחשבון. נכון, אמיתי. אמרתי לעצמי, אם לא אני, אין, גמרנו, הלך לנו. וזה היה באמת מפחיד, באמת לצאת מיטת תותחן, שאתה ספון שם בביתך, אתה שולט בכלים בתותח ובמקלע מקביל, ואתה בכלל לא, אתה מוגן מכל הכיוונים, אתה פתאום יוצא ואתה הופך להיות חשוף. זה לא להיות מפקד ולהיכנס לקרב מאיפשהו, כשאתה שולט במצב, אתה יודע איפה אתה נמצא. זה להיות בשום מקום ופתאום לצאת החוצה לחושך הזה, למהומה הזו. זה ממש להיוולד לתוך טראומה. והתגברתי, והולכתי את הטנק לאן שהגענו לתאגד, ובעטתי בגיל, בראש שלו, בקלות, הערתי אותו מה שנקרא מהתרדמת. יוצאנו את זיביל מהטנק וסחבנו אותו, הוא הלך בינינו, צלה, כאב לו נורא. זיביל הוא דוד זיו. דוד זיו, כן, מגבעת ברנר. והשכבנו אותו לאלונקה, והרופא מיד חש אליו, ואני צלעתי, הרגל שלי, אני סיפרתי קודם שזיביל הוריד למקבע תותח על הרגל, שזה משהו, זה 300 קילו לפחות. ואני צלעתי וכאב לי נורא, וביקשתי מהרופא שיבדוק אותי, והוא אמר לי, אין לך שום דבר, תעלה מיד על הטנק, תחזרו לקו, צריכים אתכם שם. וככה הוא פחות או יותר בעט בנו, וככה היה. חזרנו לטנק, המשכנו לנסוע, חזרנו לטנק. מישהו מילא את מקומו של זיביל? מישהו מה? גילה? האם מישהו מילא את המקום? לא, מה פתאום. ככה, כמו שאתם. כמו שאנחנו הייתי. אני ניהלתי מה שנקרא את הטנק, נסעתי לכיוון מאיפה שבאנו, ובדרך פגשתי טנק שלנו, שהיה על גבעה רמה, טנק שלנו, של הפלוגה שלנו, של סמל כהן, קראו לו מרנין, שהוא ואח שלו מרנין, והנהג היה נוח סגל. אני עצרתי את הטנק שלנו במרחק של, אני יודע, משהו כמו 100 מטר מהטנק הזה, כשהטנק הזה היה גבוה, ממוקם גבוה לאיזה גבעה, והוא עמד בזווית לא טובה וחטף טיל מלמטה, מהגחון, דרך את הנהג. טיפסתי על הגבעה עם הרגל הפצועה שלי ושלפתי את נוח סגל מהצריח. הייתי נורא חזק אז, הייתי גם מושבניק וגם חזק. תפסתי לו ברצועות של הסרבל וגלגלתי אותו לחול וסחבתי אותו עליי לטנק שלנו. נכנסתי אותו פנימה ונתתי לו מימייה, וישב שם המפקד שלו שעף מהטנק שלהם, כשהטנק נפגע. המפקד עף מהטנק שלהם, רץ לטנק שלנו והתיישב בטנק, והוא חטף לו את המימייה, ונתתי לו עוד מימייה, והוא חטף לו עוד מימייה, הורדתי להם ג'ריקן 5 ליטר של נהג, וככה נגמרה מלחמת המים.
ואיך שהבאתי את נוח סגל לטנק שלנו, הטנק שלהם מתפוצץ, והצריח התהפך, ומי שנהרג שם זה רונן מרנין, אני לא זוכר את שמו הפרטי, שהוא ואח שלו מטבעון נהרגו, אח שלו נהרג ברמה והוא נהרג בטנק הזה. וגם הנהג נהרג, ואת נוח הצלחתי לחלץ. אנשים מהפלוגה שלי, כן. עכשיו, לקחתי את הטנק, היה כבר צהריים, ונסעתי לטסה. אל תשאל אותי איך הגעתי שם, אנחנו לא הכרתי את ה... כנראה לפי זחלים, לפי אינטואיציה, אין לי מושג. חילצתי את נוח, והמפקד שלהם, הם שניהם זרמו לאיתם לארץ, לא חזרו למלחמה. אני זוכר שהלכתי לאיזשהו ברז שם בטסה לשטוף פנים, נפלו עליי שני מילואימניקים, אני זוכר את המעילי נאטו שלהם. הם כמעט רצחו אותי על זה שאני שופך מים, כנראה נקלעו לעקת מים ונהיו פסיכים לגמרי, כמעט הרגו אותי על זה שאני שוטף פנים. אחר כך התיישבתי לי ליד הזחל ורציתי לישון, וכשהנחתי את הראש על הזחל הרגשתי דקירות בראש. הערתי מהפנס האמריקאי שהיה לי וראיתי שיש שם עצמות ושערות ואור ובגדים וכל מה שצריך. על הזחל על הזחל, אנחנו דרסנו, דרוס אותו, סע ימינה, דרוס אותו, יש גם משמאל, אומר הנהג, אורטיג לזיביל. דרסנו אנשים, בקיצור, זוועת אלוהים בהתגלמותה. ואז עברתי על הזחל וראיתי שהזחל הזה, אתה יודע, בזחל של טנק יש שתי מחברי חוליה בשני צידי הזחל, ויש שן מובילה במרכז. מסתבר שהזחל שלנו נשאר מחובר עם חוליה אחת, חוליה פנימית. פגעו לנו בזר מניע, כנראה עם בזוקה. זר מניע היה עקום לגמרי, וככה עשיתי את כל המנברות בחול. עכשיו, אני מבטיח לך שבשום ספר של טנק מגח לא כתוב שיכול לנסוע עם חוליה אחת, אין מצב כזה. כך שאין לי ספק שמישהו שמר עלינו מלמעלה, אין לי ספק, אני אומר לך. אני אחזור לספר כשלקחתי את זיביל מהפציעה שלו, שנסעתי לכיוון התאגד, ירו עליי מסביב ברמה כזו שהצריחון המפקד שהיה צבוע בצבע צהלי, הפך להיות צבוע בצבע אמריקאי, ירוק כהה. ואף כדור לא פגע בי. זה כאילו מישהו שם עליי כוס ואמר, בילד הזה אתם לא תפגעו. ממש ככה. כל כך במזל היה במלחמה הזו, שזה בלתי יאומן. בלתי יאומן. אז זהו, הייתי בזוועת אלוהים ממה שהרגשתי וראיתי בזחל. החלטתי שאם אני לא אשמור על אחותי שהיא נמצאת בבית, אף אחד לא ישמור עליה, והמצרים יגיעו גם ליהודים. והייתה החלטה, אני מה שנקרא שמתי את נפשי על קרן הצבי, והחלטתי שאני ממשיך להילחם כל עוד אני יכול להילחם. החלפתי טנק, עליתי עם צוות אחר. בוקר יצאנו להמשך הקרבות. הצטוותתי לצוות אחר. כן. מתי הבנת מה עלה בגורלו של המ"פ נמרוד גאון? רק אחרי המלחמה עשינו... כן? בטח. רק אחרי המלחמה עשינו וידוא הריגות. לא ידעתי. הספקת להכיר אותו ממש? תראה, נמרוד גאון היה פנימיון, היה גבר יפה תואר. והוא כנראה היה מאוד רגיש, הוא כתב את השיר ששלמה ארצי מזמר אותו. לימים שלמה ארצי הלחין שיר שלו. כן. מה שהיה לפני כן, שהיינו בפלוגה, היינו בתעוז במכפלת, אני הייתי התותחן של המ"פ איתן סגל, וכל בוקר היינו עושים תאום כוונות, זה היה חלק מהשגרה היומית שלנו.
וככה נהיינו חברים טובים. הוא למד היסטוריה באוניברסיטה, הוא היה מלמד אותי היסטוריה, הוא מספר לי דברים, ואני הייתי מספר לו על מה שקורה בפלוגה, על מה הוא צריך לשים עין, ממה הוא צריך להיזהר, ובכלל דיברנו על החיים, נהיינו חברים קרובים, וכמובן שאף אחד לא ידע. עכשיו, שאף אחד באמת לא ידע שאנחנו חברים קרובים, הוא למשל בא אליי הביתה ליהודים, שהיינו בשני מקרים אני זוכר שהיינו ביחד בחופשה, שזה לא קרה הרבה. הוא בא אלינו ליהודים, הלכנו לים, חברים. לימים עשינו תרגיל פלוגה, ואני הייתי, כמו שאמרתי לכם, תותחן מצטיין, ועוד לפני שמי מהמחלקות הצליח להוציא פגז אחד, אני פגעתי ברוב המטרות. ובריל היה חונך של התרגיל הזה, וכמובן איתן קיבל ציון מאוד גבוה, והוא הפך אותו לרלה שלו. ופחות או יותר הפגז הראשון שנפל במלחמה, נפל על הנגמש שלהם והרג גם את איתן. עכשיו, לילה אחד הוא חזר מישיבה, איתן חזר מישיבה, פחות או יותר ממש לפנות בוקר. הפלוגה יצאה החוצה, אנחנו בשער אפנו, לא יכולנו לישון כל כך בתעוז, זה היה ממוקם מתחת לאדמה ותמיד היה מאוד חם בחדרים. יצאנו החוצה, והוא עשה מסדר בתוך הפלוגה, והוא אמר שהתדל שלי, של מכבי, כך הוא קרא לי מכבי, התדל של מכבי לא מרובע, עכשיו תוציאו את כל, בקיצור, תרתר אותנו, הוציא את כל הפלוגה החוצה, עם המיטות, עם התדלים, עם הפקלים, עם הנשקים, שטפנו את העוז, וניקינו אותו, והחזרנו את הכל לקדמותו. זה היה עבודה של זה 4-5 שעות, וככה כולם ידעו שהוא לא חבר של מכבי. נסעתי הביתה, וסידרתי לי את הדל מרובע עם קופסה של דיקט בפנים, כולנו. ושום דבר לא היה בתוך התדל הזה, חוץ מהריבוע. כי בן אדם מה צריך? מברשת שיניים, זוג תחתונים, זוג ידיים, וזהו. מה? בגלב. אז היה לי פקל שהיה מובזר, ותדל לא היה שום דבר בו. לימים שיצאנו לתרגיל פלוגה עם נמרוד גאון, תרגיל מסכם, עשינו שוך בחול, ונמרוד לפני שהתחיל את השוך ביקש ממכבי שיוריד את התדל לבדיקה. עכשיו אני ידעתי שאם אני מוריד את התדל שלי לבדיקה אני מקבל כדור בראש, הוא לא מעיף אותי מהקורס, הוא יורה לי בראש. אז הורדתי את התדל של צביקה לוינשטיין שהיה יקה, שהיה נהג של הטנק, ובאמת אצלו כל זוג גרביים היה מגוהץ, באמת. אז אני חושב שחיברו כבר את גדוד 184 לגדוד 79, והפכנו לגדוד אחד שהוא גדוד 79. עם עמרם. עמרם מצנע, כן. המשכנו להילחם, בהחלט, הרבה וקשה. אני זוכר רק שמה שזכור לי מאוד טוב זה את הלילות. בלילות היינו מנסים להיכנס למצב של שינה, מה שנקרא, ואיך שהיו אומרים, אנחנו נמצאים ביונה 73, מיד היו יורדים עלינו פגזים של המצרים. ואני לא הבנתי איך יש להם קטקים בכל חור במדבר. לימים מסתבר שהייתה להם המפה שלנו, מפת הקוד של צה"ל. והם ידעו, היינו אומרים יונה 73, הם ידעו בדיוק איפה זה יונה 73. והיו מורידים עלינו, בקיצור לא ישנו ולא נחנו ולא יכולנו לנוח. וכל הזמן הפחידו אותנו שיש קומנדו מצרי, וזה כנראה היה נכון, וחייבים לשמור. אני זוכר שלילה אחד, בקיצור היינו מאוד עייפים, מאוד מאוד מאוד, סוף הדרך. בקיצור, אני זוכר שלילה אחד אני שמרתי בצריח, היו לנו איזה 2 שעות לשמור, ואחריי צריך היה לשמור הנהג אוצפ, משה אוצפ. ואני ירדתי על הברכיים של להעיר אותו, אחרי שסיימתי את השמירה שלי, וככה מצאו אותנו בבוקר, כשהעירו את הגדוד, מצאו אותנו אני עומד על הברכיים שלי, עם היד שלי על הכתף שלו ואת הנהג, לא מעיר אותו, והוא לא מתעורר,
וזהו, ככה סיימנו את השמירה. אני זוכר לילה אחד בחניון לילה, בקצה החניון מישהו התחיל לצעוק, עולים עלינו, והיו יריות, וכל הגדוד נכנס לאקסטזה, מה שנקרא, וירו לכיוון היריות, והמג"ד לקח אותנו לסיבוב עם כל הטנקים, לעשות סריקה. בסוף היה שהרגו שם פחות או יותר את כל החוליה הטכנית, מישהו פלט צרור, וזה מה שהיה, מישהו פלט צרור, מישהו צעק, עולים עלינו, כולם נכנסו להיסטריה, וזה היה נורא. זה היה חלם. מה שזכור לי היטב זה את העלייה של המצרים, של הארמיה השלישית לכיווננו. אנחנו ישבנו על חמדיה, אזור שנקרא גבעות חמדיה, שסגר על כל פתחת סיני, על כל הפתחה בין התעלה לבין מדבר סיני. מעלינו הייתה גבעה שקראו לה מכשיר, ישב שם צוות של חבר'ה שירו סאגרים, והם פגעו בכל מי שהם יכולים היו לפגוע. כל מי שניסה לעלות לשם, לגבעה הזו, ולחסל את הרעה החולה הזו, חוסל. היה לנו מפקד שהוא היה מיובה, המ"פ שלנו קראו לו כספי, וכספי היה חירניק שהוסב לשריון, הוא הביא איתו איזה מ"מ אחד, והמ"מ הזה גם הוא היה מוסב משריון, לא היה מושג בטנקים. אני זוכר שפעם אחת הוא התחיל לצעוק משהו כמו שטיילים של סאגר מתגוללים עליו. אז אני נתתי פקודה לנהג שייסע מהר, אני הייתי תותחן, אמרתי לנהג שייסע מהר אחורה, באמת הטיילים של הסאגר היו על הצריח שלנו. אחר כך עלינו לעמדה, וראיתי בפריסקופ מאות טנקים שועטים לכיוון שלנו, מאות טנקים. כל הפריסקופ היה מלא בטנקים, הטנקים של הארמיה השלישית. הרגשתי שאדם יורד לי למכנסיים, פחד מוות, היה ברור שמשם אי אפשר לצאת בחיים. וכספי הזה היה גבר, אמר לנו לפלוגה, אני חושב שהיינו 5-6 טנקים בסך הכל, אמר לפלוגה, אתם תרדו לעמדות המתנה, ברגע שהמצרים יגיעו לטווח קרבי, טווח קרבי זה סדר גודל של 1 קילומטר, אני אעלה אתכם לעמדות ותחסו אותם. ובאמת כך היה, ירדנו לעמדות המתנה, אני יודע, שעה בערך, ואז הסתכל על השטח, נתן לנו פקודה, עלינו לעמדות, התחלתי לראות, יריתי לפה ופגעתי שם, הטנק לא עבר תיאום כוונות, מה שמקובל ורצוי ונכון לעשות, אז עשיתי תיאום קרבי, וככה בעצם איפסתי את התותח, ואחר כך התחלתי להוריד את הטנקים המצריים אחד אחרי השני. הייתה להם תכונה, זה לא תכונה, זה איזושהי דרך התנהגות כזו. פגעתי בטנק אחד בתוך רביעייה, הם נסעו ברביעיות, כל מחלקה הייתה רביעייה, הם נסעו בקו, פגעתי בטנק אחד, כל השלושה האחרים היו פותחים את המכסים שלהם ויוצאים החוצה ובורחים. ואחר כך יכולתי לראות בכל השלושה הנוספים ולפגוע בהם ולהדליק אותם. היה מקרה אחד שהיה בחור מצרי, אלה שברחו מהטנקים שהתיישבו בצל גבעה, שרץ לטנק להוציא משהו מתא נהג, והייתי אמור לראות בדיוק על אותו טנק. ירדנו למטה, בדקנו שיש ירי, חזרנו חזרה, ראיתי שהוא כבר חבר לחברים שלו, יריתי בטנק, אבל לא סיפרתי שאני רואה את כל הקבוצה הזו, אני לא רציתי להיות רוצח המונים. זה היה הקטע של הארמיה השלישית. היה יום מאוד, מאוד מפואר, מה שנקרא, באמת. אני מבין שאתה חווית את החוויות בעוצמה מאוד גבוהה, ואתה גם יודע לספר אותם. זאת אומרת, אתה בחור צעיר בשדה הקרב, ויש לך זמן לחשוב. תדער את זה.
שנשבעת שתגן על אחותך ודברים כאלה. נכון, נכון. ובחוויה הזו שעמדנו על חמדיה, אני חושב שהיינו שם יותר מיממה. אני זוכר שהיה לי את הספר הפרפר, אל תשאל אותי מאיפה. ישבתי בתא של התותחן וקראתי את הספר. תשמע, זה ספר מאוד יפה. איזה קטע זה היה. הזוי. ממש הזוי. אני זוכר עוד קטע שבא איזושהי מסעית עם מים, איך קוראים לזה? מכלית. מכלית. והתפשטנו עירום ועמדנו על הכביש והתרחצנו, היינו מלוכלכים נורא. אני זוכר עוד קטע שלפני שירדנו הלאה לחווה הסינית בליל הפריצה, בא שלם ופרס ונתן לכל אחד את הכסף שהגיע לו, זה הגיע המועד בחודש, כנראה 15 לחודש. אני זוכר עוד דבר שכשהיינו בחמדיה באו חבר'ה מהאוניברסיטה העברית, חבר'ה גיאוגרפים, ופרסו מפות וסיפרו לנו על סכר אסואן, על איך אנחנו יכולים להשמיד את מצרים. היו כל מיני אירועים מהזן הזה שהם חוץ למלחמה. אני זוכר עוד שהיינו אוכלים בעיקר, היינו פותחים קופסה של ריכרד לוי, של איך קוראים לו זה? לא בשר קצוץ, לא. אלוף. הייתי חותך את זה עם המכסה של הקופסה, מניח על פרוסת לחם. שני המכסים. נכון. כולם עשו את זה. כן, כן. ומניח על פרוסת לחם, הפרוסה השנייה, והיה לנו אוכל, היה גם מלפפונים חמוצים, היה מצוין, האוכל היה טוב. בליל הפריצה אנחנו ירדנו גדוד 79. בקיצור, ירדנו לכיוון התעלה, נסענו על ציר טרטור, אני חושב, ובצומת טרטור הכביש, עלינו על מוקש. גמרנו את חמדיה, הצבא החליט לעקוף את הארמיה השלישית ולחסל אותה על ידי זה שיעשו עליה סגר. ליל ה-15 לחודש אנחנו ירדנו טור של טנקים, חטיבה מה שנקרא, חטיבה מוגבלת במספר הטנקים שלה, כדי לעקוף את הארמיה השלישית. נסענו לכיוון התעלה, זה מסדרון סודי שמישהו מאיזה ג'יפ סיור מצא, מן מסדרון בין הארמיה השלישית לארמיה השנייה הרביעית, וכך ירדנו עם הטנקים לכיוון התעלה, ונסענו בטור כשעיני החתול, שאורות החתול דולקים, וכך הטנק נסע אחרי טנק. מדי פעם טנק פגע בטנק והיה רעש של שרשרת בפח. כשהגענו לצומת שנקראת צומת טרטור הכביש, עלינו על מוקש, הטנק שלנו ירד מהציר. המ"מ, מפקד הטנק, קוראים לו אבן טוב מיכאל, שאגב רק לפני שנתיים עזתי ונפגשתי איתו בקיבוץ מעגן מיכאל. והוא סיפר לי, ובקיצור עלינו על מוקש, וזה היה נורא והיום, הרגשתי שהנשמה שלי עוזבת את הגוף. לעלות על מוקש טנקים זה חתיכת חוויה שאין כדוגמתה. הוא ביקש מהטנק שנסע אחרינו שידחוף אותנו ויוריד אותנו מהציר על מנת שלא נפריע לטנקים האחרים לנסוע. הוא אכן דחף אותנו והוריד אותנו על מוקש נוסף, וזה היה בומבה, כאילו אם קצת מהנשמה שלי נשארה בתוך הגוף, אז גם הקצת הזה עזב אותה, את הגוף. זה היה לילה שאין שני לו, אין כדוגמתו, ליל אבדון, פשוט נורא. אנחנו ישבנו בטנק, אני יריתי בכל דבר שרק חשבתי שהוא משהו. הורידו עלינו פצצות מרגמה, האזור הזה היה אזור שהמצרים תטחנו אותו בצורה מסיבית מאוד, מרגמות ותותחים וטנקים. היו שם ערימות של פצועים והרוגים, היו שם ערימות של טנקים וכלי רקם פגועים. הכל היה שרוף. זה דברים שראיתי לפנות בוקר שיצאנו מהטנק. כל הלילה הזה חטפנו בומבות בראש. באחד הרגעים פגע בנו נ"ט נגד טנקים.
פגע בנו במקבץ תותח, אני הייתי תותחן, במקבץ תותח פגע הפגז הזה, וכשיצאתי מהטנק בבוקר ראיתי שיש חפירה בפלדה, זה פלדה בעובי של 40 סנטימטר. 40 סנטימטר זה המקום הכי עבה בתותח, בטנק. והפגז הזה כמעט נכנס לי, כמעט עשה לי חור במצח, אבל הוא לא עשה. כמו שסיפרתי קודם, מישהו שמר עליי מלמעלה. אבל מה שהוא כן עשה, הוא עשה קצר נוראי בטנק. ואז כשהטען היה מכניס פגז לתוך התותח, הפגז היה נורא, כאילו שלחצתי על ההדק. אז פיתחתי תרגולת, הייתי אומר לנהג, וואטסאפ, סגור 24, סגור את המתג הראשי של החשמל, את האנסים חלול, הייתי לוקח את השנתות של מערכת הירי המשנית שהיא לא תלויה בשום דבר, את המרחק בהתאם למה שחשבתי, ואומר לתותחן, פתח 24, והפגז היה נורא. במהלך הלילה נכנס אלינו בחור שהיה מרוטש כולו, אני לא זוכר מה היה, אבל הוא היה פצוע לגמרי. הבאנו אותו לטנק, ואבן טוב ניסה לחבוש אותו, ואחר כך הוא יצא. דבר נוסף נורא שקרה, זה שפלוגת החאן שנסעו עם זחלמים ממלחמת קוריאה, נכנסו לשטח שמולנו. ניסינו בכל קשת הרשתות הצהליות שהכרנו, לקרוא להם, להזהיר אותם שלא ייכנסו לשטח, אפילו ברשת מוסקיטו 3850 או משהו כזה, הרשת הצהלית. ניסינו לקרוא להם והם לא שמעו, והם נכנסו לשטח והם עלו על מוקשים, ואני ראיתי אותם ראיתי את החיילים שם מתפוצצים ונשרפים, ואת הזחלמים האלה, זה היה פשוט נורא, פשוט התפרקתי בזמן. ומה שהכי עצוב, או הכי נורא, או הכי גרוע בכל הסיפור הזה, שהמ"פ של אותה פלוגה הוא אח של גיסי, אח של אילן מקריית ענבים, עמיאל אקסלרוט. הוא נהרג באותו לילה. חיימוביץ' הטען קשר, שבדיעבד הסתבר שהוא הסתכסך עם המפקד, כי כל הלילה הוא אמר למפקד, בוא נברח מפה. ואבן טוב ידע, זה אבן טוב סיפר לי לפני 2 שפגשתי אותו. ידע שאם אנחנו נצא מהטנק, אנחנו נתפרק בחוץ. או שנעלה על מוקשים, או שיורו בנו. והוא לא רצה. הוא סיפר לי שהוא רב עם חיימוביץ'. ואז חיימוביץ' פנה אליי, ואני לא ידעתי למה. ואמר לי, תגיד לו שיוציא אותנו מפה, לפני שאנחנו נהפוך ללפידים בוערים. אז פניתי לאבן טוב, שישב בצריח, ישב על הכיסא שלו, ואמרתי לו, בוא נעוף מכאן. וכך היה, יצאנו. עכשיו אני באמת לא יודע איך, אבל לא היה לי כוח. הייתי ממש מוכה, הייתי ממש גמור, לא היה לי טיפת כוח. הלילה הזה הוציא אותי לגמרי משיווי משקל נפשי. זה היה פשוט נורא והיום. פשוט כאב לי. בקיצור, טיפסתי בקושי על הצריח, יצאתי החוצה וראיתי את הזוועות שראיתי. אנשים מוטלים, חלקי אנשים מוטלים, טנקים שרופים. הייתה שם עננה מאוד כבדה של ערפל וריח של חומר נפץ וריח של שמיכות צמר שרופות וריח של דם, ולריח יש כוח זיכרון מאוד חזק, והדברים האלה עד היום מתעתעים בי. בקיצור, יצאנו מהצנק, ירדנו והתחלנו ללכת לכיוון הכביש. הלכנו על קולי של זחלים כדי שלא נעלה על מוקש, ולפתע שמתי לב שחיימוביץ' איננו. ואז אמרתי לעצמי, עכשיו תוכיח שאתה חבר, עכשיו שאין לך כלום לתת, שאין לך כוח, שאתה גמור, לך תביא את חיימוביץ'. זו הייתה החלטה מאוד, מאוד קשה ומאוד משמעותית. עקביי, חזרתי חזרה, חיפשתי אותו,
ומצאתי אותו יושב עם קבוצה של פצועים ליד אלונקה. בקיצור, חיימוביץ' חטף אסתמה באותו לילה, שעד היום הוא לא נרפא ממנה. היו לו עיניים בגודל של עיני עגל, עיניים ענקיות. תפסתי אותו בצווארון של הסרבל והולכתי אותו לכיוון הצוות, וישבנו שם על הכביש לא הרבה זמן, אני לא זוכר שזה היה הרבה זמן, ואז עבר טנק שאסף פצועים, שלא היה לו קנה נדמה לי. עלינו על הטנק, היו שם עוד איזה 600 איש על המשטח הזה של הטנק. שאלו, מי תותחן פה? אמרתי, אני. אמרו לי, אתה לך תישן, לך. ואכן הגענו לאזור של איסוף פצועים, ועלינו על איזה זחלם כזה, שהוא היה, שכוננו בו מיטות, היה בו כמה קומות כאלה של אלונקות. חיימוביץ' ואני התיישבנו על מכסה מנוע ונסענו. אני זוכר בדרך לכיוון, אני חושב שנסענו לכיוון תעשה. אני זוכר שבדרך היה איזה פצוע ששכב בחול, וכל הדרך ירו עלינו המצרים, ניסו לפגוע בנו עם פצצות מרגמה, והנהג היה מפוחד מאוד. אני ישבתי על המכסה מנוע ואמרתי לנהג תעצור, הוא לא רצה לעצור, וכיוונתי עליו את העוזי, ובדיעבד אני יודע שאם הוא לא היה עוצר הייתי יורה בו, כי זה כבר היה משהו קליל כזה, להרוג מישהו. והוא עצר, והעלינו את הפצוע הזה, שמנו אותו על אלונקה על מכסה מנוע, והשקעתי אותו עם המכסה של המימייה. הוא היה לו כדורים בכל הגוף, אני ממש לא בטוח שהוא נשאר בחיים. היה מילואימניק. וככה הגענו לטסה, מצאתי לאיזה חור, שכבתי בתוכו, אני חושב שישבתי 3 חודשים שם. באמת, אני נרדמתי פשוט למוות. משם עליתי לג'וליס, כי הגיעו טנקים, קיסינג'ר אישר להביא טנקים לארץ, ועליתי עם אוטובוס, נסענו לג'וליס, ובג'וליס התחלנו להוריד את כל הבוגיזים של הטנקים, כי הם היו מיובשים, והחלפנו להם את הבוגיזים, וזהו, כך נגמרה מבחינתי המלחמה בעצם. ואז התחלתי לשמוע מי נהרג, בג'וליס הגיעו כל השמועות הטובות. כן. וזה הלכתי לקורס קצינים. לא, לפני כן אני הייתי חלק מקורס הסבה של קציני חי"ר לקציני שריון. אני הייתי מדריך שלהם, ישבנו במקום שקראו לו צאלה 76, היה לנו מ"פ שקראו לו בדש, ומג"ד שקראו לו בן זקן. כן, הדרכתי חבר'ה, והם רצו, ביקשו מדדו לתת לי דרגות קצונה, כי הייתי מדריך מצטיין. אבל דדו אמר לא, אני רוצה שהוא ילך לקורס קצינים, אני לא רוצה תקדימים. אז מיד אחרי הקורס הזה הלכתי לקורס קציני שריון, ומאז הפכתי להיות קצין שריון, וזהו, אני השתחררתי... 75? לא יותר, אני חושב שיותר מ-75. נשארתי עוד איזה חצי שנה בהתנגדות. באיזה מסגרת? הייתי בבית ספר לשריון, הייתי שם מפקד מדור תותחנות בבית ספר לשריון. היו לי מלא חניכים שעד היום חלקם חברים שלי. בדיעבד אני יודע שחיפשתי לברוח מכאן, אז לא ידעתי את זה. מאחר למדתי בית ספר תיכון, הייתי קצין מכונות בצי הסוחר, עליתי על אונייה והפלגתי מפה. התרחקתי מהארץ, ברחתי. כן, הייתי בחצי עולם הייתי אז. כמה שנים? שנתיים ימים. ואז חבר זימן אותי והפכתי להיות מדריך של קבוצה מדרום אפריקה. וישבנו בשדה בוקר. קבוצה של מה? של חבר'ה צעירים כמו, איך קוראים לאלה שבאים לארץ לתקופה... תגלית. כמו תגלית, קבוצה של חבר'ה מדרום אפריקה, חמודים, בנות בנים, היה כיף לא קטן. ולימים נסענו אנחנו אליהם, שני החברים, נסענו לדרום אפריקה ובילינו שם כמה חודשים טובים. היו לנו משפחות אומנות בכל רחבי דרום אפריקה.
ואחר כך הלכתי ללמוד באוניברסיטה. וזהו, הכרתי את אביבה ובנינו משפחה, וככה היה. כל החיים עשיתי כל מיני דברים. הייתי מקימי אינטל בירושלים, הייתי שם כמה שנים. אחר כך איכשהו נדדתי לכיוון הדפוס, הייתי מנהל הפקות דפוס באיזושהי חברה. לימים אח שלי, שצעיר ממני ב6 שנים, שאלת מה הוא רוצה לעשות, אז אמרתי לו, תשמע, בדפוס אני יכול לעזור לך, וככה נהיה בדפוס, ואחר כך עבדתי בעוד כל מיני מקומות, ולימים הצטרפתי אליו לדפוס. הפכתי להיות איש יחסי חוץ, הבאתי עבודה, הפקתי עבודות, ופיתחתי כל מיני מוצרים, ושם אני נמצא עד היום. אני מחשיב את עצמי ויודע שאני הלום קרב. ב-2008, ברטי אוחיון ביקש ממני שאני אכתוב את הזיכרונות שלי. כיוון שהוא רצה לכתוב ספר, הוא כתב ספר שקרא לו נשארנו שם. הוא מהמחזור שלכם, ברטי, כן. אמרתי לו, ברטי, אני לא רוצה לפתוח. אני אפתח, אני לא יודע מה יקרה. פעם פגשתי פסיכיאטר סתם במקרה, והוא אמר לי, מכבי, תשמע, כל זמן שהג'ורה סגורה, הג'ורה סגורה. ברגע שפותחים אותה. בקיצור, הבחור לא עזב אותי, ויום אחד הוא אמר לי, תשמע, אין לך זכות להגיד לא, זה לזכרם. כשהוא אמר לזכרם, כל החברים שלי, בלי עין רעה, חברים מאוד טובים, יותר טובים מאחים, יצאו ופרצו לי מהתודעה. ישבתי לילה אחד, לקחתי מחברת A4 גדולה, ישבתי וכתבתי הרבה מאוד עמודים. באחת בלילה סיימתי לכתוב, יצאתי מהבית במכבים, גרנו במכבים, ובכיתי קילומטרים רבים. הלכתי ובכיתי, היה נורא והיום פשוט. האם משפחתך חוותה את מה שעברת? אני מניח שכן, אני הייתי בוכה במקלחת, הייתי בוכה מדי פעם. לא בדיוק ידעתי למה. זאת אומרת, באמת, הייתי נורא עצוב. המון שנים הייתי עצוב. כשהייתי באוניברסיטה הייתי עצוב. כשהייתי מהקבוצה הזו מדרום אפריקה הייתי עצוב. ולא הייתה סיבה, אבל הנשמה שלי הייתה עצובה. תשמע, היה קטע, כשהייתי בקורס קצינים, כשהגעתי לבית ספר לשריון אחרי המלחמה, בשביל לקבל את הטנקים, פגשו אותי 2 בנות פסיכולוגיות, או כאלה שלמדו פסיכולוגיה, וראיינו אותי. וסיפרתי להם, והכל היה טרי. בסיני, הגיעה משלחת עם כמה קציני חי"ר ותיקים, כאלה שיודעים קרוא וכתוב, וחיפשו אותי ומצאו אותי, ושמו אותי איתם בפולקסווגן הגדולה, וביקשו ממני שאני אראה להם איפה נלחמנו, איפה הטנק שלי היה תקוע. ולקחתי אותם בדיוק למקום, כיוון איך אני ידעתי, היה שם דקל שהיה בודד בכל המדבר. בדקל הזה אני קיליתי את זעמי במהלך אותו לילה, יריתי בו אין ספור קליעים, ואז הם פרסו מפות. מה שהיה, הם חיפשו את הטנק של הצוות שנעלם. היה הצוות הקצינים, נימי, ברי, גור והקרול הרביעי, אני לא זוכר, שהיו צוות של פנימיונים, שביחד עשינו מקצועות. הכרתי אותם טוב מאוד, ובאותו לילה נורא הם נעלמו, כולם גבה. ביקשו שיבואו להציל אותם, ואף אחד לא ידע איפה הם ולא הצליחו למצוא אותם. פרסו מפות והחליטו שהנה, הם היו פה היה תאגד מצרים, כנראה חילצו את עצמם לתאגד הזה. וככה לקחנו, שמנו פעמנו מה שנקרא, והלכנו לכיוון התאגד הזה. בדרך מצאנו מחסנים של אב"ח, של המצרים. תשמע, זה היה משהו בלתי יאומן, הכמויות של המסכות ושל הפצצות, פשוט הם היו אמורים להשמיד את מדינת ישראל באב"ח, המצרים. הלכנו והגענו למקום הזה שהתאגד היה ממוקם, והתחלנו לחפור בחול, משהו כזה, היו שם עוד אנשים. נדמה לי שהיו שם כלבים שמחפשי נד, לא יודע איך, אבל גילינו בחול 3 גופות, ואני תכף אמרתי, הגופות היו עם עיניים קשורות, עם ידיים קשורות. תכף אמרתי, זה ברי, זה גור, והשלישי, שאינני זוכר את שמו,
אז בן דוד שהיה חבר מאוד טוב שלי, היה חבר כל כך טוב שלי, שבלילה בג'וליס היה נורא קר, אנחנו ישנו יחד באותה מיטה, שמנו 4 שמיכות שלי למטה, 4 שלו למעלה, וככה שרדנו את הקור בג'וליס. ג'וליס, נימי לא היה שם. לימים, אחרי הרבה מאוד שנים, העלו את הטנק שלהם לפנימייה הצבאית בחיפה, והזמינו כמה קצינים לטקס, וגם אותי. שם פגשתי לראשונה את אמא שלו, ושאלתי אותו איפה, בתחילו אורחי בו, שאלתי אותה איפה הם מצאו את נימי. היא סיפרה לי שמצאו אותו באותו מצב, כמה מאות מטרים משם. הוא כנראה הצליח לברוח, והמצרים תפסו אותו. אז ב-2008 שהלכתי לאיבוד לגמרי, לדוגמה, נשארתי בחבורת זמר, נסענו לחוץ לארץ, שרנו, נהניתי, הפסקתי לשיר ב-2008. מה שקרה זה, יש לי חברה שהייתה מתנדבת בנטל, חברה מהמושב, מהגן. ורחלי לקחה אותי ביד והביא אותי לנטל, ומאז ועד היום, אני כל שבוע יש לי פגישה עם פסיכולוגית מנטל, ודיבור עם פסיכיאטר מנטל, ואני מטופל בתרופות. אני לא מוכר, אני הלכתי לבית משפט, ובית משפט לא הכיר בי, לא בית משפט שלום ולא בית משפט מחוזי. למה? תשאל אתה למה, אני לא יודע. ככה החליטו שאני לא. זהו. אני לא ישן לילות, אני לא מתפקד, באמת שלא. אני שנים לא עובד. מצבנו לא טוב, כלכלי ממש גרוע. ואני לא מצליח להתרומם. אני נורא עצוב, אני בחור שמח במקור, אבל אני נורא עצוב, נורא. הנשמה שלי גמורה. לא, שום דבר לא עוזר. אני כתבתי וסיפרתי, ואני לא אוהב לספר, אבל כתבתי את הדברים. לא, זה לא מרפא, זה לא מרפא. תשמע, חוויות פשוט... עכשיו, מה שאני יודע זה שיש רק 18% מאלה שחווים את החוויות האלה הם מוכי הלם. אני כנראה בתוך ה-18% האלה. כל השאר חולפים את החיים. לא, זה לא מזיז להם. שאלתי את הנהג שלנו, את אוצה פושה, שחידשתי איתו את הקשר בשנים האחרונות, בשנתיים האחרונות. איך אתה לא שום דבר? הוא אומר, תשמע מכבי, אני הייתי בתנהג, לא ראיתי כלום, לא שמעתי כלום, לא יודע כלום. הוא ירד מהפסים לגמרי, הוא שנים לא מתפקד. יש לו אסמה וזהו, הוא גמור. אבל בוא, עכשיו, במלחמה הזו, כן הכירו כהלום קרב, והוא מקבל תמיכה. לא, אבל אז... לא היה לי אז. היית אומר שבאותה תקופה אחרי יום כיפור, המערכת לא ידעה איך לטפל בזה. תראה, אני בכלל לא הכרתי את המושג הלם קרב. לא הכרתי, אני עברתי את האוניברסיטה, אני הייתי במילואים המון שנים, שנים על שנים מילואים, קצין שריון, חרשו אותנו, הייתי במלחמת לבנון הראשונה. אבל רחל, מה אמרה לך? רחלי? היא תכף אמרה לי, תשמע מכבי, אתה לא בסדר? בוא, אני לוקחת אותך לטיפול בנטל. הם תכף זיהו, הם לא ויתרו עליי, עד היום לא מוותרים עליי, זה לא ככה. אני עתיק שמה. היום, תשמע, היום כל אחד הוא הלום קרב. אבל האם למשל אתה מוצא ניחומים בנכדים? אני מוצא ניחומים בכל פרח. הבעיה שכשאני עובר בערוגת פרחים הם נובלים הפרחים, מרוב צער. כן, בהחלט, כן. חיבוק טוב זה תמיד עושה שמח. זאת אביבה אשתי. אנחנו הכרנו בירושלים, באוניברסיטה העברית. מתי? בשנת 75. בשנת 75. איפה שאתה זוכר. אני גדלתי בקריית ים. חיפה. קריית ים זה לא חיפה. אתה יודע, לקריית ים היה אופי. זה לא היה חיפה. אני הייתי מאבחנת פסיכוטכנית ומראיינת פסיכוטכנית, ומיינתי צוותי אוויר, ומיינתי לקורס קצינים. ביום כיפור אני הייתי עוד בבית ספר. התחתנו בשנת 82, בשלהי מלחמת שלג שם. נולדו לנו 2 בנים. הבן הבכור הוא טל, יש לו 2 ילדים. אנחנו מצפים לנכדה השלישית שלנו. טל עובד בהייטק, ויש לנו עוד בן, צעיר מטל ב3.5 שנים, יובל,
והוא גר בתל אביב עם סיוון, וליובל וסיוון יש את אדם המתוק שהוא בן 3. יש לנו בסך הכל 3.5 נכדים. 4 נכדים. תקשיב, למשל עכשיו אני נוטשת אתכם כי אני נוסעת לתל אביב לבלות עם אדם, כי הוא לא הלך לגן, וההורים שלו הם מאוד, הם מקפידים לשאול אם זה מתאים. זה לא ברור מאליו, ממש לא ברור מאליו, אבל אנחנו משתדלים מאוד ככל שניתן, זה כיף, תשמע. הגדולה שלנו, היא מטפסת על... כמה היא? היא בת 11. היא מטפסת על קיר טיפוס, היא בנבחרת, צעירת המתחרות בנבחרת. יש לנו במודיעין קיר אולימפי. וזה תענוג. הנכדים שלנו זה כבר לא... סבא וסבתא גאים. כן, טוב, אני כבר עשיתי קרוב ל-300 רעיונות, כולל חבר'ה שהגדירו את עצמם כהלומי קרב, כולל שכמוך שלא, או שלא הכירו בהם. ההבדל הוא שאתה מיטיב לדבר, אתה מתאר בצורה, הייתי אומר, כמעט מצמררת את מה שעבר עליך. אין לך בין המשפטים, אתה יודע בדיוק מה להגיד, ואתה נותן נקודת מבט הכי אמיתית שאפשר להעלות על הדעת, מה עובר על החייל הפשוט, הטנקיסט, פשוט כאשר זורקים אותו למלחמה. צמרמורת, זה צמרמורת לא רק לך, זה צמרמורת לשומע ולכל מי שישמע את הרעיון הזה שהולך להמליץ עליו. אבל הכי חשוב זה העדות. כמו שאמרנו, כל אחד נותן את נקודת מבט שלו, כי כל הפרויקט שלנו זה נקודת מבט. והנקודת מבט שלך היא, אני לא הייתי אומר שהיא יוצאת דופן, אבל היא מאוד מדויקת, מאוד אמיתית. וזה חשוב, אני ממש רוצה להודות לך שהסכמת להתראיין, אוקיי? אז תודה רבה.